פה אלפים. ככל שהמריחה תימשך, יהיו פה עשרות אלפים. המטרה בהפגנה הזאת היא לגרום ליועץ המשפטי לעשות את העבודה שלו. הוא מקבל משכורת מהציבור, הוא בעצם אמור להיות שומר הסף של הדמוקרטיה. והוא לא עושה את זה, הוא בוגד בתפקידו. מה קורה במתווה הגז? מה קורה עם הצוללות? מה קורה במעון ראש הממשלה? וכנראה יש עוד דברים שאנחנו לא יודעים. הגיע הזמן שנעשה פה סדר. זה אבסורד שהגענו למצב הזה, של להגיד את מה שאנחנו מאמינים בו, אנחנו צריכים לפחד להגיד, אנחנו צריכים לפחד שחס וחלילה יאסרו אותנו או ישברו לנו ידיים. אדם עומד עם שלט לבד ברחוב, לא צועק, לא מפריע לציבור, עומד עם שלט עם ציטוטים מהתנ"ך ועוצרים אותו ומרחיקים אותו. בגלל שאנחנו לוחצים במקום שמפחיד אותם, כי אולי יועמ"ש יפתח את הפה על ראש הממשלה וזה הסוף שלו, אז הם אומרים, אוקיי, שווה לנו לרמוס את זכות הדיבור של האדם הזה, של האזרח הזה, כי הוא מסמן, הוא מביא זרקור למקום שאנחנו לא רוצים שיסתכלו. כנראה שהמשפט הזה, שרייך סוררים וחברי גנבים, פגע עמוק בתוך איזה משהו מאוד כואב. כנראה פוצצנו איזה פרונקל. יש לי זכות מלאה לעמוד ולמחות על עוולות. הפכנו להיות נרדפים בכוח בלתי מידתי של המשטרה, גם בנוכחות, גם במעצרי שווא, וזה שהרחיקו אותי מהעיר, זה בכלל הזוי. לכן אני אומר, המאבק הוא בהחלט על משהו שמאוד מאוד מאוד משותף לכל המפלגות, כל מי שעקרונות וערכי הדמוקרטיה שלו יקרים, חייב להיות כאן. בדיוק מה שמנדלבליט יודע לשפוט עכשיו ולחקור את אדון דרעי, הוא יכול לפתוח בחקירה רצינית כנגד ביבי. וכתב אישום צריך להיות כבר מוצב על השולחן. אני לא מצביע ליכוד היום. אני הייתי פעם ימני בדעותיי, מודה. והגעת למסקנה של הרעים ולחולאים פה במדינה, לרעות ולחולאים פה במדינה, אין כתובת פוליטית. אנחנו רוצים לשמוע אותו, מספר לנו בדיוק מי זה אדוני ראש הממשלה. אנחנו רוצים להבין את החשדות, רוצים להבין את העומק של החקירה נגדו, רוצים לראות תאריכים, רוצים להבין תהליכים. לא ייתכן יותר לעשות זה מאחורי דלתיים סגורות, הם איבדו את הקרדיט שלהם, להגיד לנו, תסמכו עלינו, אנחנו מטפלים בעניינכם. הם לא מטפלים בענייננו, הם מטפלים בענייניהם מולנו. ולזה אנחנו נשים סוף. יש מפיונרים ששמים אנשי חוק מטעמם כדי שהם ימשיכו לעבור על החוק. זאת מאפיה. בנימין נתניהו, אתה מפיונר. מנדלבליט, אתה קונסיליירי של המאפיה. ואתה מושחת, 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 מושחת. Social civic action and to give back the good what Israel give us, that they grant us to work here in Israel, so we just give back. This community activity of the Iglesia Ni Cristo or Church of Christ has been a long before an activity of the church, not only here in this country but all over the world. This is just a part of our participation in the community concerning our love for the environment. We like to clean now. We like to help Israel, because we like Israel very much. Mohammedan, let's go to Neve Shalan! Yay! Go to Neve Shalan, last side! פעם ראשונה אני רואה אנשים באים ועושים ניקיון
וזה דבר מאוד יפה, ואנחנו מאוד מעריכים את זה. קהילה למופת, גם עוזרים לסבתות שלנו, וגם תראה את התוצאה, אנשים טובים, אין לנו שום טענות נגדם. The taking care of the country, the cleaning, the place is very important. If everybody will take a broom and clean, there will be no deity. We do not have only a spiritual responsibility, but we do also have a social responsibility. And many foreign workers live in this area. So we would like to set good examples before them. What the people have seen today will make them realize that, wow, it's so amazing to see that our place is clean. And maybe next time they will join us, you know? חלופת המכתבים שיציגו מיד עינת ויצמן ומורת חסן התנהלה בין אסיר פלסטיני לבין עיתונאית ישראלית שהעמידה את המכתבים לרשות עינת, אבל לבקשתה, מבלי לחשוף את זהות המתכתבים. עינת ומורד, בבקשה. אין לי מילים לתאר את הצער הנורא שהרגשתי כאשר גיליתי שכבר 3.5 שנים אתה לא בבית ושאתה לא צפוי לחזור אליו ב-12 השנים הקרובות. מוחמד, יש אנשים שפוגשים בילדות ולעולם לא עוזבים אותך. הכרנו דרך 100 מילים שהיו לך בשפה שלי, כך שאפשר לומר יחסית בוודאות שלא באמת הכרנו אחד את השני. עכשיו, כאשר המכתב הזה נשלח לכלא, אנסה להסיח את דעתך מהנסיבות בהן אנחנו משוחחים היום, בשנת 2005, ושתדל לכתוב לך על דברים נעימים שאני זוכרת. אולי תמצא בכך נחמה. אני זוכרת שעלית על האוטובוס, בו נסעתי מדי בוקר לבית הספר. התיישבת לידי בשקט, חיכית שערים את הראש ואבחין בך, שאזהר ריח או ארגיש את ההתרגשות שבמעשה שלך. הרמתי את הראש, הרחתי, זיהיתי. אני זוכרת גם את הפעם ההיא בה הלכנו בגשם, בערב, בשכונה שבה אתה גרת ושאני גרתי ואתה עבדת. כמה נעים היה ללכת בגשם בלי למהר, כי בגלל הרעש השתיקה שלנו שנבע מקשיי שפה לא נשמעה. אני זוכרת שאמרת שהאדם שאתה הכי אוהב בעולם הוא סבתא שלך, ושאם היית יכול היית מתחתן איתה. קינאתי בה. 10 שנים חלפו מבלי שהחלפנו מילה. האם נמצא מילים עכשיו? אנסה לבוא לבקר אותך מוחמד. קיבלתי את הטלפון של קצין האסירים שאתה אמור להגיש לו בקשה לביקור. בינתיים לא תפסתי אותו, אבל אם בדרך פלא המכתב הזה יגיע לפני שאצליח למצוא אותו, אשמח אם תנסה מבפנים לבקש ביקור. ידידתי, צר לי שלא אוכל לספר לך את מה שקרה לי במכתב זה, אך קורה שלפעמים עושים דברים ללא מחשבה מעמיקה ומבלי להשתכנע בהם, וזה בדיוק מה שקרה לי. מאחר ולא ניתן להחזיר את הזמן אחורה ולשנות את אשר קרה, אין שום טעם לבכות על החלב שנשפך. אני מקווה שיום אחד נוכל לדבר על מה שעבר עלינו מהיום האחרון בו נפגשנו לפני 10 שנים עד היום. מכתבך עורר בי זיכרונות חזקים, זיכרונות מלימודי השפה והשיחות בינינו, שנעשו בפנטומימה ורמזים. אולי בגלל קשיי השפה לא הצלחתי לספר לך שהאדם שכל כך אהבתי הוא סבא שלי ולא סבתא שלי, וכמובן שלא רציתי להתחתן איתו. סבתא שלי מתה מזמן, מעולם לא פגשתי אותה. אני זוכר את הפעם הראשונה בה נפגשנו מחוץ לחנות המכולת שבה עבדתי, את השכנים שלך שהסתכלו עלינו מוזר, את הקושי שלי לספר לך דברים. היום כבר יש לי מילים, אבל אני נמצא במקום שלא מאפשר לי לדבר בחופשיות,
אלא במכתבים האלה שקוראים אותם אנשים זרים. כדי שתדעי מה עבר עליי בשנים בהן לא דיברתו, אספר לך שהתחתנתי בשנת 2000. לאשתי קוראים עפף ונולד לנו בן שקוראים לו איימן. אני אוהב את שניהם מאוד. מעל שנתיים לא ביקר אותי אף אחד ולא ראיתי את משפחתי, ולכן הגשתי בגץ כדי שאפשרו לי ביקורים כמו לשאר האסירים. אם תרצי לבקר אותי, אשמח מאוד. קיבלתי את המכתב שלך מוחמד, ושמחתי לשמוע שגם אתה לא מחקת אותי מהראש. שמחתי על העברית שלך. המחשבה על הכליאה שלך היא בלתי אפשרית ולא הגיונית וכואבת. אשתך והבן שלך יבקרו אותך בקרוב. כך זה נראה מהבדיקה שלי עם הארגונים שדיברתי איתם. לי יש בן, מתוק, בן 3, ששמו אנטון. ויש לי חבר שרמת המתיקות שלו משתנה. לפעמים הוא מתוק ולפעמים מר מאוד. לא פעם בשנים הארוכות שעברו, שאלתי את עצמי למה בעצם נפרדנו אז. האם זה היה פחדני מצידנו? מצידי? האם הבנתי שהמחיר שצריך לשלם גבוה מהמחיר שאני רוצה לשלם? למרות שברור לי שאין חוט המקשר בין כלא שקמה לפרידה שלנו, מדי פעם צצה המחשבה שאולי אם היינו נשארים בקשר, הדברים הגרועים ביותר לא היו מתרחשים. אנטון מאוד מתעניין בנמלים עכשיו. כשאנחנו מטיילים ורואים קן של נמלים, אנחנו נעמדים ונותנים לנמלים כל מיני סוגים של אוכל כדי לבדוק מה הן הכי אוהבות. בינתיים גילינו שהן הכי אוהבות בשר. מפתיע, נכון? אני לא יודע אם קיבלתי את המכתב האחרון שלי, כי חיכיתי וחיכיתי ולא קיבלתי תשובה. מה שלום ההורים שלך? איך את חיה? לאן הגעתם הלימודים? מה את לומד? במה את עובדת? בתוכנית הרדיו שבה עולים לשידור קרובי משפחה של אסירים כמוני שלא זוכים לביקורים, סיפרה לי עפף אשתי שהגעת לבקר אותה ואת איימן בני. אני מקנא בך שראית את המראה הכי יפה בעולם. האורות שרואים מהגג של הבית בכפר. זה המקום הכי רחוק שאני מגיע אליו בחלומות שלי. אני רוצה לשאול אותך אם את עדיין מנסה לבוא לבקר אותי. ממה שאני יודע זה די פשוט. את מגיעה לכלא שקמה ומבקשת אותי בשם, שבטח את זוכרת אותו טוב מאוד וזהו. אבל לפני כמה ימים קראתי בעיתון משהו בקשר לזה שהשב"ס מפריע קצת, אבל כדאי לנסות. שאלת אותי אם חסר לי משהו. ואני עונה לך. כן. חסרים לי הרבה דברים. אבל החשוב ביותר מוזכר בשיר שמשמעים מדי פעם פה ברדיו. את חירותי. היום כשהייתי בים עם אנטון, קיבלתי הודעה שאשתך והבן שלך קיבלו אישור לבקר אצלך. עפף כל כך מתגעגעת אליך. אני מקווה שתמצאו מה לומר אחד לשנייה אחרי כל כך הרבה זמן של תקשורת מקוטעת. אני קבעתי עם יעקב, קצין האסירים, לדבר ביום שני הבא לגבי הביקור אצלך. אספר לך במכתב הבא מה הייתה התשובה שלו. אמשיך לנסות ובינתיים אהיה חברה שלך דרך המשפחה שלך. אני מודה לך שניסית ובאת לבקר אותי, ידעתי שלא ייתנו לך להיכנס. אבל היה ניסיון. גם אני מתגעגע אלייך מאוד. אני רוצה להגיד לך שכל האסירים כאן בכלא טובים וחמודים. כי זה אגף ביטחוני. יש הבדל בין אסיר ביטחוני לאסיר פלילי. האסיר הביטחוני הוא אדם עם כבוד ושומר עליו יותר מהאסיר הפלילי. כולנו כאן יד אחת, למרות שבכלא יש ארגונים שונים. את יודעת איך זה הולך. אני נחשב לקומוניסט, חזית עממית. כי כבר 10 שנים ויותר שאני מגדיר את עצמי קומוניסט. משהו מדאיג קורה אצלכם בישראל. כל יום יש בעיות. לחדר בו אני גר מגיע עיתון כל יום והחדשות קשות וזה מדאיג אותי. שימי לב לכל דבר שאת עושה ולכל מקום שאת הולכת אליו, כי הרחובות עכשיו לא בטוחים. המילים שלך חסרות. כשאני שומעת את הדבר מניח מכתבים בתיבת הדואר שמול הבית שלי, אני מחכה בחוסר סבלנות שהסתלק ופותחת את הדלת.
התיבות מתסכלות בדרך כלל, ויש בהן שטויות ועוד שטויות, פרסומות לפיצות ולחנויות בגדים, חשבונות גז וחשמל, צווי גיוס או כנסות. אני רוצה לספר לך על ביקור המשפחה הראשון אחרי שנתיים בהן לא ראיתי אף אחד. בחדר הביקורים יש בינינו זכוכית, מדברים דרך טלפון, לא נוגעים אחד בשני. הביקור נמשך 45 דקות, וב-15 דקות האחרונות הילדים נכנסים אלינו. בהתחלה, איימן מאוד התלהב מהרעיון להיכנס אליו. אליי, אבל ברגע שהגיע הזמן הוא התחיל לבכות. לא רצה להיכנס. אין מה לעשות. לאט לאט נתרגל. גם הוא יצטרך להתרגל. הבוקר הייתי צריכה לחפש במחשב בדיחות בשביל חברה שלי, שעובדת בפנימיה ולא ממש מצליחה להתקרב לתלמידים שם. ומצאתי עבורך שתיים לא רואות בכלל. העבירו אותי לכלא איילון. לאגף חדש שהוא ריק לגמרי ואין בו כלום. בכל העברה מאבדים הרבה מאוד דברים, חברים, חפצים, הרגלים. אנשים שיושבים הרבה שנים סיפרו לי איך הם מתרגלים לא להיקשר לדברים. ללמוד לקום באמצע משפט עם חבר קרוב שחיית איתו, מיטה ליד מיטה 5 שנים וללכת. ולא לראות אותו יותר לעולם. אני מתרגל גם את זה. התחלתי מחפצים. מנסה לקרוא מילים, מכתבים, להסתכל על פנים בתמונות ולשמור הכל בתוכי. מצדי יכולים לקחת לי הכל אחר כך, ובאמת לוקחים. בחיפושים, במעברים. אני בטוח שהמעבר שלי יגרום לכך ששוב מכתבים לא יגיעו. כאשר מכתב שנכתב בינואר מגיע בדצמבר, אי אפשר לדאוג מדברים שכתבנו, או להתרגש, או לייעץ. כי כל הדאגות כבר נפטרו מזמן והעצות כבר לא נחוצות. הדברים החמורים שקרו בינואר נראים מצחיקים בדצמבר. אנטישמי אחד יושב בפאב, לידו יושב יהודי. הוא מחליט להיות גואלי אליו ואומר לכולם מסביבו, כולם, חוץ מהיהודי, מוזמנים לסיבוב משקעות על חשבוני. כולם מבסוטים ושותים, אבל היהודי, במקום להתעצבן, מחייך. האנטישמי מתעצבן ומזמין אותם לעוד סיבוב ועוד סיבוב, ומדגיש שחוץ מהיהודי, כולם מוזמנים לשתות על חשבונו. בסוף, כשהיהודי לא מפסיק לחייך, הוא שואל את המוזג, למה היהודי לא מתעצבן? אז המוזג עונה לו, כי זה הפאב שלו. אסיים בכמה מילים אישיות. אני לא זוכר באופן ברור את הפעם האחרונה בה נפגשנו, אבל אני זוכר טוב מאוד את הפעם הלפני האחרונה. היינו בבית שלך. נראה כאילו חיכית לי מישהו שיגיע, ואז באמת מישהו הגיע. הגיעו שני נערים בגיל שלנו, ושמחת מאוד לקראתם. הרגשתי שהם הצילו אותך מהנוכחות שלי. אמרת לי שאת מצטערת ושהם הגיעו מרחוק, מגילו. ושאני ואת נפגש בפעם אחרת. לבשתי את הז'קט, הלכתי לדלת, הם דיברו איתך ברוסית, כאילו שבכלל לא הייתי שם. כשסגרתי אחריי את הדלת, הרגשתי שכל הבניין, 4 קומות, נושם לרווחה. כשהגעתי לכפר פתחתי מפה כדי לראות מה יותר רחוק מהבית שלך, הכפר או השכונה שלהם, ושתדעי לך שזה בערך אותו מרחק. ועוד אחת. אישה אחת שואלת את השכנה שלה, תגידי, את מרגישה טוב? את לא חולה? אתמול בלילה ראיתי רופא יוצא מהדירה שלך. אז השכנה עונה לה, למה את שואלת, יקירתי? אני בסדר גמור. לפני חודשיים, כש3 חיילים יצאו מהדירה שלך בלילה, שאלתי אותך אם פרצה מלחמה? בפעם האחרונה נפגשנו כשכבר היית בצבא. באת לבקר אותי במשתלה עם המדים. אני הייתי מותש כי לא ישנתי באותו לילה בגלל שעצרו את החבר הכי טוב שלי. את דיברת על החברים שלך מהצבא ואני חשבתי על מה שעובר החבר שלי. זכרתי את המעצר האחרון שלי במגרש הרוסים ודמיינתי אותו שם. אני חושב שקצת שנאתי אותך ואת המדים. שישבו עלייך כל כך יפה. לא אשאל אותך מה שלומך כדי שלא תצבור חובות בתשובות שלך. אי אפשר לספור את כמות הדברים שלמדתי מאז שחזרת לחיים שלי מלווה במשפחה שלך. אתמול ראיתי בעיניים איך נראים ביקורים של קרובי משפחה של אסירים ביטחוניים. חיפשתי שעתיים את האחיות שלך במגרש שליד הכלא ולא אשכח את השעות האלה בחיים. דיברתי עם 100 מילים שיש לי, עם 20 נשים בערך.
הן הראו לי תמונות של האחים שלהן ושל הבעלים שלהן שיושבים בכלא לחמש שנים, לעשר, למאסר עולם. הנשים והילדים היו זרוקים יום שלם על האספלט ובחול, בלי גג, בלי ספסלים נורמליים. כלבים נבחו וקפצו על כולם, נשים זקנות ישנו על הארץ ליד החנייה. יום שלם האנשים האלה יושבים שם בקור הנוראי שהיה אתמול, ולאף אחד בשבס אין מחשבה לבנות סככה, מקום סגור שאפשר להתחמם בו, מזנון שאפשר לקנות בו משהו לאכול ולשתות, שירותים, ברז מים. אנשים לא אוכלים ולא שותים כל היום כדי לא להגיע למצב בו הם זקוקים לשירותים. התמונה האחרונה שראיתי כשיצאתי משם, לכמה אנשים נמאס מהקור ומן הכלום, והן הדליקו מדורה. ככה, בשממה, עמדו 30 אנשים זרים סביב מדורה מאולתרת וחיממו את הידיים. יקרתי, ביום חמישי בבוקר כשחזרתי מהספורט והייתי באמצע הדוש, באו אליי ואמרו לי שיש לך פוסטה שמחכה לך כדי לנסוע ליהודה. למה? הם לא יודעים. בהתחלה חשבתי שזו נסיעה לירושלים, לעתירה שלך לבקר אותי. נסעתי ביום חמישי למעבר רמלי, נשארתי שם חמישי, שישי ושבת. ביום ראשון בבוקר נסעתי עם האסירים שהיו אותי לכלא אופר, לבית המשפט, וכשהגעתי לשם שמו אותי בהמתנה, ובסוף אמרו לי שבאת בטעות. טעות. שבוע ימים, מיום חמישי עד יום שני, נקרא לי התחת ובסוף אומרים, טעות. אני אסביר לך קצת על הטיולים האלה שלוקחים אותנו מכלא לכלא ולבתי המשפט. הפוסטה מבחוץ נראית כמו כל אוטובוס רגיל, לבן ויפה, אבל כשנכנסים לתוכה רואים שזה לא כל כך יפה. היא מחולקת לכמה חלקים, בשביל אסירים רגילים חלק אחד, בשביל אסירים ביטחוניים חלק שני. לפעמים הם שמים ביטחוניים ופליליים יחד, ולפעמים יש הפרדה מוחלטת לאסירים בחלק האחרון, שזה לאסירים חמורים. כל הדרך, הלוך וחזור מהבוקר ועד הערב, אנחנו עם אזיקים על הידיים ועל הרגליים, וזה כואב, מפריע, שורט את הידיים ואת הרגליים. הדבר הגרוע ביותר הוא הכיסאות שיושבים עליהם, מברזל, כמו בגנים ציבוריים. בחורף הם קפואים והקור נכנס לך לתוך הגוף, ויש אסירים שחולים מזה, לאחרים זה עושה תחורים. חוץ מהמחלות האלה יש הרבה מחלות שאסירים סובלים מהן, כמו מחלות גב, מחלות פרקים, מחלות אור, פטריות. כשיוצאים מהכלא עושים לנו חיפוש, או כשנכנסים לכלא עושים לנו חיפוש. אי אפשר ללכת לשירותים, הרבה מקבלים סחרחורות בנסיעה או מקיים כי הם לא רגילים לזה. הנסיעות האלה כל כך קשות ואכזריות שהרבה אסירים מוותרים על ניסיונות להשיג צדק בבתי המשפט וניסיונות להשיג רפואה רק כדי לא לזכות בתענוג הזה. מסיים באהבה. כל יום שמגיע אני נמשך אל עפף יותר מהיום הקודם. את יודעת כמה היא החזקה שהיא מרימה את כל הכובד הזה? בעל בכלי, בן בבית הספר, העבודה הקשה שלה, בית שהיא שומרת עליו. היא לא אומרת כלום. לא אומרת, נמאס לי מזה. ממשיכה לחכות לי, בלי להתלונן. בלי להישבר. עבור אסיר, זה הדבר החשוב ביותר. הידעה שהם מחכים לו באהבה ובציפייה ובחיוך. מחכים כדי להתחיל את החיים מחדש.